שלום לכולם, אני פה בעוד סרטון. כמו שאתם שומעים אותי, אני עם קול נמוך ועצוב. הפלייסטיישן שאני שומר בו את כל הדברים שלי עכשיו התחמם, נותק, ואני כבר מבין שאני חייב להחליף פלייסטיישן, ואני לא יודע אם זה ימחוק לי את המשתמש. יש לי שם מטטרות, אחת ריינבואו 390 ואחת אינגוורט 242. אני לא מתבכיין על זה, אני לוקח את זה כאתגר. אני מקווה שהמשתמש ישרוד ואני לא אהיה עצוב. תסתכלו גם מי בטופ, הנה. אני רוצה להגיד לכולם שתמיד יש מטרות בדרך וצריך להתגבר עליהם. אני אגיד לכם מה יצא לי אחרי אני מפסיק את להקיבוק, אני פותח פצע להקיבוקים. מה יצא? לא סטקוריטס. אני עצוב קצת. אני יוצא פה איזה, לא יודע, את הנפלוד אני אביא. הנה גודלי. אני תמיד יודע. ביי. אני מקווה שהכל ייפטר. ביי.